נציב יום, הצלחה גדולה מאוד בניתוח העיניים להרצליה בת לאה, החלמה מהירה ללא כאבים, תזכה לאריכות ימים ושנים, והייסורים יהיו לך פרה לה ולכל עמו ישראל, אמן. ולהצלחתנו ויוצא חלצנו, אמן. המשך בהורים ומעשים מהגדה של הרב שטיינמן בחלק שיר השירים, חלק ב'. עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. הגמרא בגיטין ל"ו מביאה שכוונת הפסוק הזה לבני ישראל שחטאו בעגל בעודם חונים בהר סיני ובעיצומם של ימי השמחה שלאחר קבלת התורה. הגאון מווילנה בקול אליהו פרשת כי תישא מביא מדרש פליאה שאומר ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש. עד ההוא דכתיב חמישה בקר ישלם תחת השור. ולכאורה תמוה מה הקשר בין הרוגי חטא העגל שהיו כשלושת אלפים איש לתשלומי שור המזיק, חמישה בקר ישלם תחת השור. יישב זאת הגאון על פי הפסוק בקהלת, אדם אחד מאלף מצאתי ואישה בכל אלה לא מצאתי. דרשו מכאן חכמים זיכרונם לברכה שבחטא העגל איש אחד מכל אלף חטא, אבל נשים בכלל לא חטאו בעגל. זאת אומרת שלמה המלך רומז בפסוק הזה, אדם אחד מאלף מצאתי ואישה בכל אלה לא מצאתי, על עוון העגל, שאחד מאלף נמצאו שחטאו בעגל ונשים בכלל לא חטאו בעגל. אז היוצא מדבריהם של חכמים שמסבירים את הפסוק הזה שרק 600 איש חטאו בעגל. למה? כי היו 600 אלף איש מכל אלף אחד, אז זה 600. אבל היה קשה למדרש. אם כן, מדוע מתו בחטא העגל 3,000 איש? היו צריכים למות רק 600 שחטאו. בערי מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, ולכן תרץ על פי הפסוק חמישה בקר ישלם תחת השור, שמי שפוגם בשור של מעלה, שזה חלק מהמרכבה, משלם פי חמש. הרי הם עשו את השור למטה כנגד שור שראו למעלה, והעמידו שור תחתיו למטה שיהיה על מוות, לא כמו שיש ראו אותו טס בשמיים כמו שמעשה שטן נראה להם ועשה אותם כולם נביאי שקר שראו כאילו מת משה. זה האיש משה, לא ידענו מה היה לו, רואים את המיטה. אז אמרו מנהיג אפילו כזה צדיק כמו משה רבנו בן מוות, אז נעשה אמצעי שיהיה בינינו לבין השם על מוות שלא מת, עשה אותו ממתכת. כמו שראו דמות שור למעלה אמרו נעשה למטה. אז לכן ישלמו, כמו שהדין אומר, חמישה בקר ישלם תחת השור, מי שפגם בשור, דהיינו חלק מן המרכבה, משלם פי חמש. חמש כפול 600, 3,000. אז כמה היו כלל ישראל בזמן חטא העגל? כ-600,000 רגלי הגברים לבד מטף. ואם נוסיף את הנשים והטף, מסתבר שעם ישראל מנה מיליוני אנשים.
כמה אנשים עבדו לעגל? רק 600. כמה נהרגו? 3,000. בכל עם ישראל היה נתון בסכנת קליה. שכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הניחה לי ויחר אפי בהם באכלם. חכמים זיכרונם ברכה אומרים בסנהדרין קב, שעד היום אין לך פורענות שאין בה גורם מחטא העגל. הקדוש ברוך הוא פיזר לנו את חטא העגל בתשלומים, במקום לחלות את ישראל, אז הכל בתשלומים. אומר הרב שטיינמן, תראו איזה מחיר נאלצת לשלם אומה שלמה על חטא שחטאו בסך הכל 600 איש מתוכה. שמשלמים עד היום. אמנם אם בשולי עם ישראל נעמדו 600 חוטאים, זה כתם על כלל ישראל. בכל אופן קשה. למה כל עם ישראל צריך להענש בסכנת כליון? ומדוע עד היום לא התנקינו מהחטא הנורא הזה? אלא מכאן רואים מה כוחו העצום של חטא. אפילו מעט יחסית עוברי עבירה יכולים להשפיע כל כך על עם ישראל, עד שאי אפשר להשתחרר מזוהמת החטא. אז כמה צריכים להיזהר בחטא ולא לחשוב שהחטא זה עניין שלי וחשבון פרטי? זה משפיע על כל כלל האומה. כמו שרבי שמעון בר יוחאי אומר, כאדם שיכנס לספינה ויקוב חור, ויאמר, מה אכפת לכם? אני עושה את זה בתא שלי. אבל המים יחדרו לספינה וכל הספינה תטבע. אומר הרב, מאידך גיסא אנו רואים גם את ההפך. פינחס בן אלעזר לבדו השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנאו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. אז במעשה זמרי היו ראויים כל ישראל לקליה. אתם רואים מה זה? עוונות של יחידים יכולים לגרום קליה לכל ישראל. ואנשים תמהים מה קרה, למה מתו כמות כזאת ולמה כזאת. זה שאלות מצחיקות. אז כמו כן, אנחנו רואים שקבוצה קטנה של 18 חשמונאים הצילו את כלל ישראל מהשמדה על ידי היוונים. אז שוב פעם רואים שמיעוט יכול גם להציל את הכלל כולו. בשני המקרים פה, גם פינחס בן אלעזר וגם בית חשמונאי מסרו נפש. במסירות נפש אפשר להציל אפילו היחיד את כלל ישראל. אומר הרב, כשעם ישראל נמצאים ברום המעלה, אפילו אם אחד חוטא ומקלקל. כשעם ישראל נמצאים בשפל המדרגה, אפילו אחד שאכפת לו מכבוד שמיים מסוגל לרומם את כל עם ישראל. בדורנו, כשהתענוגות של העולם הזה שולטים בכל מקום, והליצנות דוחה, אפילו את הרצינות שאמורה להיות שלטת בבית המדרש, הרבה ליצנים יש שם. אז באפשרותו של כל בן תורה וכל בעל תשובה וכל בחור רציני או אדם רציני לזכות את כל עם ישראל. יהלומים מתגלגלים בדורנו בחוצות הערים. לא צריך לתרוח הרבה, רק לתקופה ולהרימם. הדור הוא דור של רפיון, ומי שנוהג בפיקחות מנצל את ההזדמנות ועוסק בתורה ויראת אלוקים.
החוכמה של אברהם אבינו, שהוא בא ונטל שכר כולם. כולם התעסקו במה שהמון עוסק. יש עבודה זרה למחביר, אף אחד לא בודק, לא בוחן, כולם הולכים אחרי החיסולים, אין בדיקות. אבל יש כמה פקחים, כמו במסעדת הפקחים, שבודקים דברים, ובוחנים דברים, כמו שראוי לכל בן אדם פיקח. לא לקבל דברים כמובנים. העולם מושחת, כולו כסף וכבוד ותאוות. כמה אתה יכול למצוא אנשים יראי אלוקים שמחפשים את האמת ורוצים לתקן את העולם? רב העולם רוצים לקלקל את העולם. וממציאים המצאות כדי שאנשים יתמכרו להם. דברים שמתמכרים אליהם, שסוחפים את ההמונים. לפני כמה שנים יצא איזה משחק טיפשי עם היד שעושים ככה, כולם פתאום ראית אנשים עם שכל לכאורה. משחקים, כל מקום משחקים. זה לקח תקופה של כמה חודשים ונעלם. בינתיים מה הוא עשה? מיליארדים וזהו. בכל מיני שטויות שאנשים מתעסקים, כמו ילדים קטנים. אבל אם יש פקחים, יודעים איך בתוך הרפיון לחזק את הציבור ולרומם אותו, לכוון אותו לאמת, להשאיר אותו שפוי ולא מחור. היום בני אדם זה סחורה, מעבירים את הסחורה הזאת מיד ליד. פעם זה מצליח עליהם, זה פעם זה מצליח עליהם, וככה מוכרים את האנשים. אז בקפז יש כל מיני אנשים שקיבלו על עצמם כל מיני דברים לעשות. יש נשים שהתחילו לאסוף תרומות בשביל לעשות הרצאות והצליחו. יש כאלה שמתפללות בשביל כאלה שחולים והן מרכזות. נשים בשביל שישתתפו. ויש עוד הרבה רעיונות יפים שיוצאים מבית מדרש קפז בשביל כלל הציבור. וצניעות, חלוקת בגדים בחינם לנשים שרוצות להתחזק בצניעות. ליומן כי סופר. לפני כמה זמן אמרו לי שזה כבר 400 נשים שפנו. היום קרוב ל-1,000 בטח. וחילוניות גם, שהתביישו ולא ידעו איפה להשיג ואיפה לקנות. לא יאומן כי יסופר מה הם כותבות. אנשים ונשים שחושבים טוב על ישראל, איך להרבות כבוד שמיים. זה מה שצריך פיקח לעשות. בדור של רפיון, עמוד ותחזק בה. ואתה נוטל שכר כולם. אז רואים מצד אחד, אלה שחוטאים יכולים להביא קליה על ישראל, והפקחים יכולים להציל את כלל ישראל. ופריו מתוק לחיקי. באחד הימים התדפק בחור ישיבה בבית הרב והציג עצמו כבחור שאינו אוהב ללמוד, והתעסקויות מחוץ לבית המדרש קורצות לו יותר מדף הגמרא. הוא מבקש להיכנס לרב שיפסוק לו. האם בחור כמוהו במצב כזה שלא אוהב ללמוד, באמת לא אוהב ללמוד, האם הוא פטור מהלימוד? הכניסו את הבחור פנימה, אבל הוא ביקש מהמשמשים, תנו לי לדבר עם ראש הישיבה בצורה פתוחה בלי שתתערבו. ואז פנה לרב, האם ראש הישיבה אוהב לאכול סטייק? הרב ענה לו, איני יודע מה זה. הסביר לו הבחור, סטייק זה בשר שפורסים אותו לפני הבישול, מתגנים אותו טיגון קצר בשמן, ואחר כך מבשלים אותו בכל מיני רטבים. זה מאוד טעים. אולי יביא לראש הישיבה לטעום? בשלב הזה הבחור כבר הקדיש את השאה. והרב שאל אותו בתמיהה, מה אתה רוצה ממני? ואז פרץ הבחור בבכי ואמר בכאב רב, אני אסביר לרב מה אני רוצה. הרב לא אוהב סטייק,
ולא רוצה שיביאו לו גם לטעום. אני לא אוהב תורה. למה מטעימים אותי בכוח? קושיה, אה? הרב כמו אב רחום, השתדל לרדת לכאב של הבחור, ושאל אותו בחיוך, דבש ומתוק? אמר לו כן. נו, ואם יבוא אדם ויאמר שהדבש הוא מר, מה נעשה? איך נתייחס לדבריו? מה זאת אומרת? התקומם הבחור, הוא שקרן, דבש מתוק. והפעם הפתיע אותו הרב בתשובה ואמר לו, למרות שעל מתיקות של הדבש אין עוררין, לא בטוח שהוא שקרן. ייתכן שיש לו פצעים בפה, והדבש שורף לו. אני לא מכיר אותך. ייתכן שיש לך פצעים בפה. פצעים של דיבורים אסורים, לשון הרע, רכילות, ניבול פה, וכיוצא בזה. וכשמטעימים את פיך תורה, אתה חש צריבה במקום מתיקות. לתורה יש מתיקות שלא ניתן להתווכח. כשם שהכל מודים שהדבש מתוק, ככה כל מודים שהתורה מתוקה וערבה. אם מר לך, תרפא את פצעיך. ורק אחרי שתרחיק מפיך את הפצעים של דיבורים מגונים ודברים אסורים, אז תוכל לחוש את מתיקות התורה. אז זה לא שאתה לא אוהב את התורה. אתה פשוט פצוע. תקן את הפציעות. והמתיקות תחזור. עד כאן המשך יבוא.